שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום אני פשוט אוכל קוסקוס. יש לי את זה. זה שמים במיקרו דקה וחצי. אז שמתי דקה וחצי. רשום לחורר, לחמם ו... תיאבון. רגע, אני אוריד את המצלמה שנייה. הנה, תפצור. שלום. טוב, בוא נפתח את זה. אתם רואים? זה קוסקוס. קוסקוס. קצת קשה לפתוח את זה. יחס. טוב, נשים בצלחת. איך זה יורד בהדרגה פה? קוסקוס. קוסקוס. אי, קוסקוס אמת. נפל לי על הרצפה. נראה לי יש פה חומוס. קוס. קוס קוס. נפל עליי ועל הרצפה. אוי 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 אוי. יש פה מקום לשים אם נופל על הרצפה, סיים. פעם הייתה לי חברה מרוקאית, היא אמרה, רוצה קוסקוס? אמרתי, תביא חצי מנה. הבנתם? מה זה חצי של קוסקוס? לא משנה. זה בדיחה גסה. בוא נקרא רכיבים. קוסקוס מבושל, מים, קוסקוס, מים, חומוס מבושל, ירקות, אפונה, גזר, בצל, תבלינים, קורקום, שמן קנולה ומלח שולחן. מה זה מלח שולחן? יש כאילו מלח עדנית, מלח עציץ. וזה חומוס קטן. לא רע. יש פה גוש. גוש קוסקוס עם ירקות.
מנה גדולה. אני אשכנזי, אני לא מבין בדברים כאלה. אז זה קוסקוס? זה כאילו הפירורים האלה? ככל שאני אוכל, זה נהיה יותר טעים. ובא לי עוד. יש פה גם אפונה. אפונה וגזר. הנה גזר, כתום. אני אוכל מהצדדים כי שם זה מתקרר יותר מהר מבאמצע. אם אני אקח מהאמצע זה יהיה חם יותר. רוצה מנה, קוסקוס? תביא חצי מנה. הנה, הכנתי קוסקוס. למה אומרים שלהכין קוסקוס זה קשה ולוקח הרבה זמן? הנה, הכנתי דקה וחצי. דקה וחצי במיקרו. נראה לי אני אסיים הכל. היום אני רעב. זה אפילו יותר טוב ממנה חמה, כי זה מוכן בדקה וחצי. מנה חמה צריך לחכות איזה 8 דקות.
סיימתי.